תראי, אני יודעת שכתבתי לך שאני פוליאמורית, אבל חשוב לי לשים את כל הקלפים על השולחן. בסדר גמור, אמרתי לך, אני בעצמי בזוגיות. אומנם כושלת. יופי, כי חשוב לי שהכל יהיה מוסכם. אני בקשר עם שתי נשים נוספות, והן כמובן יודעות שאנחנו נפגשות. הן גם סבבה עם זה. את סיפרת לשירה? אמרתי לה שאני נפגשת עם חברות. זה מה שאמרת? אני לא רוצה להיות חלק משקר. לא, אמרתי שטוב. שליש בירה בבקשה. תראי, הדבר הכי חשוב בקשר זה כנות. חשוב שערוצי התקשורת יהיו פתוחים. אין דבר כזה להיפגש בלי לעדכן. פעם בחודש קבוע אני מפגישה בין טלי ומעיין, וגם חשוב לי כאילו בהמשך לפגוש את שירה. שום סיכוי שאני הולכת להיות הצלע הרביעית שלה. רוצות לדעת איך הדייט הזה נגמר? בואו להשקה של גירוש עדים. זה כן. את לא רוצה לאכול משהו? לא, אני לא רעבה. זה מה שהיא אומרת, חכי שיגיע אוכל. אני רוצה סלט ופיצה עם זיתים וחצי בירה.